כל העניין הזה שהערבים מגשימים במרכאות ובלי מרכאות את זכות השיבה וחוזרים לרכושם, נראה לי דבר פנטסטי ודבר שהוא הדבר מבחינה ישראלית הכי מפחיד. תגיד לישראלי, מה הכי מפחיד אותם? זכות השיבה, שפתאום מיליוני ערבים יבואו לגור בחזרה בקטמון ובחיפה ובלוד וברמלה. העניין של זכות השיבה אז הוא עוד בער מאוד. בכל הדור הראשון שחיו, בכל הדור הראשון של ערבים, שהם בעצמם חוו על בשרם את הקירה מהשורש. אז עוד בער בעצמות. היום אנחנו מדברים, עכשיו שאנחנו מורחים את הרעיון הזה, זה אחרי, זה 70 שנה, אז לא נשאר כמעט אף אחד מהדור ההוא שזוכר, זה היו ילדים קטנים אז שזוכרים, והיום אנחנו מדברים עם מנינים שלהם, או אפילו דור חמישי. אז היום העניין זה פחות בו, אבל זה נשאר בקונסנזוס הישראלי בתור, הייתי אומר, אקסיומה, בתור הנחה, בתור קונסנזוס גדול, אי אפשר לאפשר לחזור. כי אם היום הם 20%, הם מאפשרים אפילו קצת לחזור, הם הופכים ל-30-40%, שזה הופך את המדינה למדינה דו-לאומית. אני יודע שזכות השיבה זה הדבר הכי, איך אמרנו, הכי כואב בתודעה הישראלית, כי שינו את הכל, שינו את השמות, את המפה, ואת המתעלמים לחלוטין מזה שקראו שם ערבים בכל המקומות האלה, כל 400 היישובים, מנסים למחוק כל זכר שלהם. ואין לי, קשה תוכל לבוא בטענות, כי התחילו לעשות את זה ב-49, ומי שעשה את זה, זהו אנשים שאיבדו את כל רכושם, וכאלה ששרדו את אושוויץ וחזרו ובצעו, וזה היה המקום היחידי שבאו, בני משפחה שלי שבאו ליפו, אני זוכר שממש עם כתובות של אושוויץ על היד. אז זה לא היה זה, זה לא היה להם איפה לגור, ונכנסו לשם וכבר היה. היום יש רק אפשרות אחת להסדר, אני חושב. שני הצדדים צריכים לוותר על דבר מאוד מהותי, אנחנו והפלסטינים. הפלסטינים צריכים לוותר על זכות השיבה, ואנחנו צריכים לוותר על כל מה שמעבר לכפר הירוק, כולל מזרח ירושלים, או בעיקר בראש ובראשונה מזרח ירושלים. אנחנו לא יכולים לעשות את זה, הפלסטינים לא יכולים לעשות את זה, ולכן אין הסדר.